חלק מהכלים או העיקריים שיש לסדנה לידע ציבורי, ואולי אני גם אגיד כמה מילים על הסדנה. אז הסדנה לידע ציבורי, אנחנו עמותה מבוססת מתנדבים שעושה שימוש בטכנולוגיה כדי לפתוח ולהנגיש מידע ממשלתי. והאנשים שאתם רואים פה אלה מתנדבים שצולמו בהאקתונים ובמפגשים שלנו. למעשה בכל יום שני בין השעות 7 לחצות אנחנו נפגשים כאן. בקבוצות שונות, בשולחנות, שכל קבוצה יושבת ועובדת על המיזמים שלה, בין אם זה כנסת פתוחה, שיהיה לנו סשן יותר ארוך על כנסת פתוחה, בעוד שעה, או מפתח התקציב שעוסק בתקציב המדינה, בין אם זה בכלים השונים שנראה פה, שזה anyway, לתאונות דרכים, או תב הפתוחה שאפשר יהיה לראות וכו' וכו'. ומה שמשותף לכל המיזמים שלנו זה, קודם כל זה שאנחנו חושבים שהמידע הממשלתי הוא בעצם שייך לנו והוא צריך להיות פתוח. אנחנו עושים פעילות כדי לפתוח את המידע הזה במגוון של דרכים, בין אם זה לשכנע וללכת למשרדי ממשלה ולשבת ולכתוב במסמכי מדיניות, ועכשיו גם לקחת חלק בוועדות כנסת למיניהן. ולפעמים אם המידע לא לגמרי פתוח אנחנו פותחים אותו. למשל, אם אני ככה אספר בקצרה, למי שאולי אחר כך גם יראה את זה, ניכנס לכנסת פתוחה. בעצם הסדנה התחילה, היא נולדה מתוך הפרויקט הזה, מתוך האתר הזה שהוא אתר כנסת פתוחה. כשזה התחיל עם בחור בשם אופיר רביב, שב-2009 בדיוק השתחרר, והוא אמר, היו בחירות, הוא רצה לדעת איך להצביע, והוא לא רצה להצביע לפי מה שכתוב בעיתון ולא לפי מה שמספרים הח"כים, אלא הוא רוצה לדעת בפועל מה הם עשו. זאת אומרת, לא מי אומר שהוא למשל תומך בסוגיות של איכות סביבה, אלא מי ממש יזם חקיקה בהקשר הזה, או הצביע בעד, או היה פעיל בוועדות הרלוונטיות, אוקיי? ממש לראות בפועל ולא רק באופן תיאורטי. ואז אם נכנסים היום למשל לאתר הכנסת, שהוא גם משתפר צריך לומר מבחינת התוכן שהוא מוציא כל הזמן, אז באתר הכנסת יחסית לגופים אחרים בממשלה, הכנסת מאוד מאוד שקופה, יש הרבה מאוד מידע, יש המון פרוטוקולים, כל הפרוטוקולים של הדיונים בוועדות מתפרסמים, נכון שלפעמים באיחור, לפעמים באיחור רב, אבל מתפרסמים, והצבעות ואפילו נוכחות במשכן, יש הרבה מאוד מידע שנמצא, אבל מה אפשר לעשות איתו? האם אני יכולה לענות על השאלה הזאת, כמו מי הח"כים שהיו הכי פעילים בנושאים של סביבה, בנושאים של קשישים, בנושאים של רווחה, בנושאים של דת ומדינה, מה שזה לא יהיה. אז מאוד קשה לי לענות על השאלה הזאת כשאני מסתכלת על אתר הכנסת, אני צריכה ממש לשבת ולקרוא את כל הפרוטוקולים וממש לעקוב להיות מאוד מאוד בעניינים. אז בעצם מה שהוא עשה זה הוא לקח את הקבצים האלה והוא סרק אותם, כתב תוכנה שמורידה את כל הנתונים האלה ועושה איזשהו עיבוד עליהם ומכניסה אותם למאגר מידע שעליו אפשר לעשות בעצם איזשהם שאילתות ולהוציא משם כל מיני נתונים. ואחר כך הוא הצביע את מה שהצביע בהתאם למסקנות שהוא השיג, מה שהוא עשה, והוא פגש את בני דאון שאמר לו, טוב, זה נהדר, ובוא נעשה מזה אתר שכולם ייהנו. ופה בעצם צמחה כנסת פתוחה, שאני לא, אני אראה אותה ממש בקצרה, את האתר, ואחר כך למי שיצטרף אלינו לסשן על כנסת פתוחה, אז אנחנו ניכנס הרבה יותר לעומק על מה אפשר לעשות באתר הזה. אבל כדוגמה, אחד הדברים שאנחנו היום למשל עושים זה שאם אנחנו נכנסים לוועדה, ואני סתם בוחרת את הוועדה הראשונה, אוקיי? אז סתם כך, אחד הדברים שאני יכולה לראות זה נוכחות. עכשיו, בעיקרון, יש, מאיפה המידע הזה מגיע? בעיקרון, בכל דיון יש פרוטוקול, בפרוטוקול כותבים מי נוכח. אבל בעצם מה שאתה עכשיו עושה זה סורק את הפרוטוקול ומוציא החוצה את השמות של הח"כים ומסמן את הנוכחות שלהם, ואנחנו יכולים להוציא את האחוזי נוכחות של הח"כים האלה בוועדה הזאת, שזה נותן לנו, זה מדד למשל שעיתונאים מאוד אוהבים, אבל גם לנו זה נותן איזשהו מושג, כן? ככל שאנחנו רואים נכון שבדרך כלל יו"ר הוא למשל כמובן נוכח ב-100% או לפחות כמעט ב-100%, אבל זאת לנו מאוד תמונה טובה. כשאני נכנסת ואני מסתכלת על הדף של הח"כים, אז אני יכולה לקבל עליהם הרבה מאוד מידע, כן? אם אני בוחרת, כן? כדוגמה,
אז אני יכולה לראות, כן, באיזה ועדות יש נוכחות, מה הפעולות האחרונות, איזה הצעות חוק הציעה, איזה חקיקה. יש היום גם באתר הכנסת, הדברים האלה מותקנים לפעמים חלקית כך או אחרת, אבל הרעיון הוא שוב, שכל המידע פה נשאב מתוך אתר הכנסת, עם בעיות ועם טעויות, וזה צריך לומר על כל האתרים שלנו. אנחנו שואבים את המידע, it's only as good as, קודם כל, המידע שאנחנו מקבלים, אז אם יש טעויות במקור, הם יופיעו גם. אצלנו זה מבוסס מידע ממשלתי. במקרה של אתר הכנסת זה קשה במיוחד, כי תנסו לחשוב שאנחנו מנסים להוציא איזה שהן תובנות מהרבה הרבה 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 קבצי וורד, כן? עם המון המון טקסט. רציתי לשאול שתי שאלות. באמת, שמעתי שיש איזה חוק שהממשלה אמורה להנגיש את הדאטה שיש לה. באמת יש דבר כזה? ודבר שני, ספציפית לאתר הזה, אם יש פילוח לפי מפלגות? כן, יש פילוח לפי מפלגות. אז יש את חוק חופש המידע. חוק חופש המידע לא בדיוק אומר להנגיש, אלא הוא בעצם אומר שיש זכות לנו כאזרחים לבקש ולקבל כל מידע, בעצם אנחנו אמור, שמוחזק בידי הממשלה, הוא שייך לנו, ואלא אם כן יש איזושהי מניעה של פרטיות או של ביטחון המדינה, אז צריך לתת לנו אותו. זה לא אומר שבאופן יזום, הממשלה הולכת ולוקחת את הנתונים ושמה אותם באתר לטובת הכלל. יש בנושאים של תחומים מסוימים כמו איכות הסביבה, יש ממש הנחיות על מה כן צריך לפרסם, אבל, ויש למשל גם דוחות שנתיים שצריך לפרסם, אבל האמת היא שרוב המידע לא מפורסם באופן יזום. רוב המידע מוחזק בתוך הממשלה מבלי שהוא מפורסם, או שהוא מפורסם בצורה שמאוד קשה לעשות על זה איזשהו עיבוד. ולפעמים זה מפורסם, ואנחנו לא סתם הבנו הרצאה על זכויות יוצרים, זה מפורסם אבל כתוב, אני אראה לכם באתר הכנסת, כל הזכויות שמורות לאתר הכנסת, כל הזכויות שמורות למדינת ישראל, הדברים שלמעשה כל הזכויות שמורות לנו, האזרחים, כן, המידע לא שייך לאיזושהי ישות שנקראת ממשלה, והוא לא שייך לכנסת, הוא בעצם שייך לנו. זה מגיע למצב אגב אבסורדי, שבאמת דיברנו על זה שהתמונות של חברי הכנסת שמופיעות באתר הכנסת, אין להם זכויות יוצרים עליהם, אלא לאתר הכנסת. הם עצמם, אם הם משתמשים, הם בעצם עלולים להיות בהפרה של זכויות יוצרים. אז יש המון המון בעיה עם המידע שיוצא. יש איזשהו תהליך שאנחנו מקדמים אותו כבר כמה שנים של לפתוח מידע, ובעצם זה חלק מתופעה שקורית בכל העולם, כן? בכל העולם יש מגמה של פתיחת מידע. בארצות הברית בעצם אובמה נכנס ואמר open as default, כן? קודם כל המדיניות היא שהכל צריך להיות פתוח כברירת מחדל, ורק אם יש איזושהי מניעה אז אנחנו נסגור. בעיקרון יש לכם מאגר, תעלו אותו, אלא אם כן יש עניין של פרטיות או באמת בעיה של ביטחון מדינה וכדומה. ישראל זה לא שם, אנחנו לא שם בכלל בתור מצב של open as default, ולפעמים אפילו כדי לקבל מידע כמו תקציב המדינה זה היה כרוך במאבק, וכשאני אציג את מפתח התקציב אז אולי אני אספר על זה טיפה. אבל אם באמת נסתכל פה באתר, אז כן, אנחנו יכולים, כשאנחנו נכנסים למשל לח"כים וסיעות, אנחנו יכולים לעשות השוואות. אז אנחנו יכולים להשוות בין הסיעות, למשל לפי המדדים האלה, כן? לפי כמה הצעות חוק עברו, כמה עברו קריאה ראשונה. עכשיו אנחנו תוך כדי תהליך, תמיד בסוף מושב הזה הרבה יותר אנחנו ככה מוצאים סטטיסטיקות, אבל אפשר לראות מספר הצעות חוק שהוצאו, כן? אוקיי? או אם אתם רוצים לראות לפי ח"כים, אז אנחנו יכולים גם פה להסתכל ולראות, בואו נראה לפי מספר הצעות חוק, שאני יודעת את התשובה כי זה תמיד אותו אדם, כן, תמיד מבחנים, הוא סיען בהגשת הצעות חוק שהוצאו, ואתם יכולים לשאול לגיטימית, יופי שאתה מציע הצעות חוק, וכמה עברו, כן, אז עכשיו, מה? ומה הן, נכון, ומה הן, לא, אבל אם אתה תיכנס, אתה תוכל לראות אם תיכנס אליו את הצעות חוק ומה הן, כמובן, ברור שזה לא רק עניין של מספרים, לחלוטין, וזה חלק ממה שאנחנו מנסים לאפשר באתר, גם לראות מה הן וגם לראות כמותית כמה הן, גם לשאול שאלות על הוועדות, מי נכח בוועדה, מה קרה בוועדה, גם לוביסטים אגב, יש לנו היום, אנחנו מתחילים להוציא את המידע, מי הלוביסטים שנכחו בדיונים האלה, ואחר כך ובאיזה עוד דיונים ואת מי הם מייצגים, זאת אומרת לעשות איזה שהם חיתוכים, כי בעיקרון הם אמורים לרשם. מי שיושב בוועדות יודע שלפעמים יש רישום
יותר טוב, פחות טוב, יש בעיה עם האופן שבו רושמים נוכחות, כן? כן, הם מסומנים, זה לא אומר שהם נרשמים. הם אמורים, אבל זה לא תמיד קורה. וגם זה אגב מעבירים דף עדיין ידנית כזה, כן, שממלאים, ואחר כך כותבים את זה בפרוטוקול, ולפעמים כותבים את השם כך, ולפעמים כותבים אותו אחרת, ואז האלגוריתם שלנו מנסים לזהות במי מדובר, ולכן יכולות להיות גם טעויות, כן. ההסכמים הקואליציוניים לא נמצאים באתר הזה, אבל הם מפורסמים, זאת אומרת, זה לא מידע סגור. בדיוק הסתכלנו עליהם לא מעט בהקשר של, אנחנו מנסים עכשיו לעשות קשר בין ההסכמים לבין מי אנחנו חושבים שבסוף הכסף יגיע אליו. כי אנחנו מסתכלים היום במפתח התקציב הרבה מאוד על עם מי המדינה מתקשרת. אנחנו רוצים לנסות לבנות את הקשר הזה בין לאיזה סעיפים יעבור כסף, ומי אנחנו כבר יודעים מניסיון העבר מקבל כסף בדרך כלל דרך הסעיפים התקציביים האלה. אז זה במפתח התקציב, יש הרבה עבודה שהיום נעשית כדי לחבר כמה שיותר מאגרים ביחד. פה למשל, אם אנחנו מסתכלים על לוביסטים, שזו רשימה שהיום צריך לרשם וכדומה, אני סתם בוחרת בלי שום... אז אנחנו יכולים לראות, כן, את הלקוחות, שזה מופיע באתר הכנסת, כן? הרבה, אבל זה לא מופיע באתר הכנסת, כן? ואז, אוקיי, באיזה ישיבות ועדה השם הזה מוזכר, אוקיי? כי זה משהו שאנחנו שואבים החוצה עכשיו, מתוך הרשימת נוכחות. אז מה שלמשל אנחנו מנסים לעשות זה לחבר בין מידע שנמצא, ואנחנו יודעים מי לוביסטים רשומים, אבל אנחנו רוצים לראות, אוקיי, באיזה ישיבות ועדה הם היו, וכשאנחנו נכנסים לישיבה לראות אותם, כן? ואת מי מייצגים. בדרך כלל נפגשים מחוץ לוועדה. זה אני מסכימה, אבל הנה כאן הלוביסטים המוזכרים. תראו, הרבה מאוד ממה שקורה לא מופיע ולא מתועד בשום פרוטוקול ובשום צורה שהיא, אין ספק. זה איזשהו נדבך מסוים שאמור לתת לנו תמונה טובה יותר של קודם כל, קודם כל לעשות שימוש טוב יותר במידע הקיים. אין ספק, וראינו את תומר שסיפר, אוקיי, אבל אני גם רוצה את כל הדברים שלא קיימים, ואני שולח אנשים לצלם וכדומה, כדי שהם יביאו את מה שאין, אני מסכימה. כל הפרוטוקולים מעולים אוטומטית, שזה מתנדבים שמעלים ומוציאים את הנוכחים? לא. האתר, יש בעצם תוכנה שהיא נכנסת לאתר הכנסת, והיא לוקחת משם את הפרוטוקולים, אוקיי? ואז מנסה לפענח אותם, נקרא לזה, לפרק את זה, לגורים לזהות איפה יש שמות של אנשים, בגלל שיש מבנה שחוזר על עצמו, ולשאוב משם בעצם את הנתונים עצמם. ולצערנו, משום שאנחנו, המידע מפורסם, למרות הרבה בקשות לפרסם את המידע בצורה יותר סיסטמטית, יותר מאורגנת, זה לא הצליח. זאת אומרת, יש לנו פניות חוזרות ונשנות לכנסת בעניין הזה. כן. ודאי. פרוטוקולים שיוצאים היום, כן, מתפרסמים גם של ועדות מחוזיות וגם ועדות מקומיות. עכשיו, יש הרבה טבעות שהן בתוקף, והן משנות ה-60 לדוגמה. כן. כל הפרוטוקולים מאז מפורסם באיזשהו מקום של הוועדות המקומיות. המחוזיות זה לא בעיה למצוא אותם, אבל של המקומיות. זאת שאלה טובה לשאול את החבר'ה שלנו של טבע פתוחה. שזה פרויקט שאנחנו עוסקים בו. אנחנו, אין לנו אתר שמראה דיונים של הוועדות המחוזיות, אבל יש לנו פרויקט שעוסק בנושא של תוכניות בניין עיר, שהוא עוד דוגמה להנגשה של מידע ציבורי, ומכיוון ששאלת, אז אני מראה. שאלתי, לדוגמה, כן. של ועדות בניין עיר. אוקיי, של שנות ה-60. אז לדעתי, אם יש תוכנית בניין, שלא משנה מאיזה שנה היא, והיא מפורסמת באתר של מינהל מקרקעי ישראל או באתר של משרד הפנים, אז זה יעלה באתר שלנו. כי שוב, אנחנו מסתמכים על מידע ממשלתי, אנחנו לא ממציאים את המידע, אנחנו פשוט לוקחים אותו ומגישים לכם אותו בצורה שתהיה הרבה יותר קלה ורלוונטית לשימוש. כי הרבה מאוד קבצים עם המון המון טקסט או הרבה מאוד קבצי אקסל עם מספרים, זה לא משהו מאוד מאוד שימושי. מה למשל עושה את הפתוחה? אנחנו היום יכולים להרים בעצם לכל רשות במדינת ישראל אתר, זה אתר של ירושלים, אבל אלה הרשויות שיש לנו כרגע, שבעצם מה שזה עושה זה, אפשר פה לחפש כתובת, אתם רוצים לתת לי כתובת בירושלים? כן? מישהו פה בירושלים? הלל 24?
מה יש בהלל 24? בעניין המשרדים ולמשרד הבא. בעצם למה אני שואל, תכף נראה. אוקיי, אז הוא מראה לי את הלל 24, אוקיי? ופה, סליחה, אנחנו יכולים לראות את כל התוכניות שרלוונטיות, אוקיי? בעצם, כן, אתם יודעים שזה לגוש, לגוש הזה. ממש, רחוב נרקיס, בנרקיס אני פעם גרתי. אם אני נכנסת, אני בעצם מגיעה למקור של המידע הזה, זה הגוש, כן, המקום, ואם אני הולכת לתוכניות, כן, אז אני מגיעה בסופו של דבר לאתר ממשלתי, כן, אבל הרעיון שכל הדרך לשם תהיה קלה ונגישה ופשוטה, כשבעיקרון גם אנחנו עובדים על זה שאפשר יהיה לרשם פה כדי לקבל עדכונים על הכתובת, על הכתובת של הבית שלי, כך שאני אקבל עדכון אם קורה משהו באזור שלי. יש פה גם פיד לפייסבוק, במקרה של ירושלים יש לנו, זה אוטומטי, באופן אוטומטי יש אתר, יש דף פייסבוק, כן, שנקרא תוכניות בנייה בירושלים, שכל פעם שיש איזשהו משהו שמתעדכן בטבעות, זה שם את ההודעה. אנחנו לא עושים שום דבר, זה קורה לבד. יש רשויות שאין להם את זה? האתר, את האתר, אנחנו הקמנו אותה, אנחנו, זה הסדנה, הקמנו אותה בפתוחה לרשויות שמופיעות כאן. זה לא כל הרשויות במדינת ישראל. היינו מקימים לכל הרשויות במדינת ישראל, הסיבה שאנחנו לא מקימים לכולם, אגב, זו אנקדוטה מעניינת, זה שתי סיבות. האחת, זה שהמפה עצמה שעליה אנחנו מציירים את הנתונים, כן, שמסמנת לנו מה זה גוש בחלקה, הנתונים האלה על איפה מתחיל גוש ואיפה הוא מסתיים, זה מידע שמרכז מיפוי לישראל הוא מחזיק אצלו וטוען שיש עליו זכויות יוצרים, יש לנו ויכוח משפטי על הדבר הזה, וכדי להשתמש בזה הוא מבקש גם הרבה מאוד כסף וגם... הגוש חלקה, הקואורדינטות של גוש חלקה, מה שאומר לי פה מתחיל גוש מספר זה ושם מתחיל גוש כזה, זה מין קובץ שאומר גוש הזה זה הקואורדינטות, הגוש הזה אלה הקואורדינטות. מי שעושה את המפה הזאת זה מפי, שהיום אם רוצים את המידע הזה, רשויות מקומיות למשל שמקימות אתרים, אז הן רוכשות את המידע הזה ממפי, כן, שעושה את זה בכספי המיסים שלנו, בהרבה מאוד כסף, ונדרשות לחתום על מסמך שאומר שהם לא יפיצו את המידע הזה הלאה, ושלא יפרסמו אותו, ושלא יתנו לאחרים להשתמש בו, כן? מידע שהוא בעצם ציבורי. אם אני מוריד תב"ע לא, אתה בעצמה אין איתה בעיה, זה רק המפה, רק המפה. שמה זה אתה בבלי המפה? יכולות להיות איזה סיבות אחרות של ביטחון המדינה? לא ביטחון המדינה. הסיבות הן שלפני כמה שנים אגף התקציבים אמר למפי שיש לו תקציב תלוי הכנסה, ומפי חשבו מה אנחנו יכולים, מאיפה יהיה לנו הכנסה, אולי נמכור חלק מהמידע, וזה הפך להיות חלק מהתקציב שלהם. ואף אחד לא שאל מה בעצם הבסיס החוקי לזה שמוכרים את המידע הזה. אנחנו בהתדיינות משפטית איתם, שכנראה תגיע לבית משפט. אבל לא ברור שהם יודעים מה הבסיס החוקי. פשוט החליטו יום אחד שהם קמים ומוכרים את המידע. יש לנו עוד פרויקט כזה של תאונות דרכים, שאותו דבר, המידע של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מוכרים אותו על בסיס איזה בסיס חוקי, לא ברור. פשוט עשו את זה. מה שאמרת לגבי טאבה, של המפה, מפי לא מחזיקה את זה. לא את הטאבה, את המפה. מי שמחזיק את זה, זה רק העיריות וועדות מחוזיות. את הנושא, והטאבאות, אנחנו מוציאים את המידע מאתר מינהל מקרקעי ישראל וממשרד הפנים, כאשר אנחנו עושים משהו שנקרא סקרייפינג, זאת אומרת, יש איזושהי תוכנה שהיא הולכת והיא סורקת את הדפים והיא מורידה את זה, אבל אין לנו גישה ישירה, לא נתנו לנו כמפתחים איזשהו בעצם ממשק שאומר אתם רשאים כך לבוא ולהוציא את המידע, אז אנחנו מאוד זהירים, כי אנחנו לא יודעים מחר מישהו יחליט שהוא חוסם לנו את הגישה. זאת אומרת, כל ההתנהלות מול הממשלה בלהשתמש במידע זה משהו שהוא מאוד תמיד על מין קרעי תרנגולת. אין איזשהו דרך מוסכמת שבה אומרים הנה, אתם רוצים להשתמש במידע, זו הדרך, אנחנו מספקים לכם איזשהו ממשק שאתם יכולים לשאוב כל יום את הנתונים ואנחנו מבטיחים לספק את זה בלי שזה ייפול או בלי שנסגור לכם את הגישה. כי עוד לא נמצאים שם, זאת אומרת, אנחנו, זה משהו שהוא בכלל עדיין לא נמצא בתפיסה הממשלתית, אז הרבה מהאתרים שלנו בעצם עושים את הכל בצורה מאוד
הכלכלה. הכל מאוד חוקי, אנחנו לא חלילה עוברים פה על איזשהו חוק, אבל מאוד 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 לא נוח, כן? מאוד גוזל זמן, כן. למה בכלל לתרוח? הרי זה מידע שמעניין רק בעלי מקצוע. אנשים רגילים לא מבינים בו. אני ניסיתי להוציא איזשהו אישור בנייה, נראיתי שאני לא מבין כלום. הייתי צריך לדבר עם הארכיטקט שעות שיסביר לי מה להסתכל ואיפה להסתכל. זה מידע שהבעלי המקצוע עצמם, הם יודעים לגשת לזה במהירות, הם יודעים מה מדובר, הם כל הזמן נמצאים במסע ומתן עם הרשות, יש להם דלת פתוחה. למה זה צריך לעניין אותנו, אנשים רגילים, כי במילא אין לנו מה לעשות עם המידע הזה. עושים לזה שימוש בירושלים. אני שואל שאלה אינטנסיבית. אז אני חושבת שקודם כל יש כנראה יותר אנשים ממה שאתה חושב, כי עובדה שיש משתמשים באתרים שלנו. אני יכולה להעיד שבירושלים משתמשים המאבקים הסביבתיים. בדיוק. בירושלים מאוד משתמשים. אנחנו ניזונים מזה כל הזמן. אני חושבת שיש דרגות שונות של ידע ודרגות שונות של נכונות להיכנס וללמוד. אנחנו לא חושבים, תראו... אנשים לא מבינים. אוקיי, תראו, אין ספק שיש דברים שהם מסובכים, גם אגב לקרוא הצעת חוק, כן? זה לא בהכרח הדבר הכי קל, ובכל זאת אני חושבת שזה חשוב שהצעות החוק שמגיעות לכנסת יהיו מפורסמות ושתהיה לנו את האפשרות לקרוא אותן. נכון שיש אגב מיזמים שמה שהם עושים זה שהם עושים מפרשים והם עוזרים לנו להבין. אני יכולה להגיד על תב"ע פתוחה, שבאמת זה התחיל ממיזם, שאנשים שזה עניין אותם, ושהם פעילים סביבתיים, ושזה אכפת להם, וגם אדריכלים אגב שזה עניין אותם. וזה גם משהו שמאוד מאפיין את הקהילה של הסדנה. אז הסדנה לידע ציבורי, אני אמרתי, היא בנויה ממתנדבים. וכמו שאופרי בנה בעצם, התחיל, יזם, בעצם את כל הסדנה, הוא לא תכנן, אבל זה מה שיצא, את כנסת פתוחה, כי הוא רצה לדעת איך להצביע, אז תב"ע פתוחה הרימו חבר'ה שנורא פעילים בנושא הזה, ועוקבים אחרי ועדות התכנון במקומות שהם נמצאים, ונורא מעניין אותם, כן איזה טבעות משתנות וכדומה, ולכן זה היה להם מאוד מאוד חשוב, ומבחינתם הם אמרו, גם אם 10 אנשים מבחינתנו בעיר משתמשים בזה, אבל בגלל זה הם יכולים לעצור אולי את ההולילנד הבא, כן? או שהם יכולים להיות הרבה יותר מעורבים ממה שקורה, אז מבחינתנו זה שווה. מכיוון שאנחנו קהילה של מתנדבים, ואנחנו לא יושבים איזה ועדה מארגנת ומחליטים איזה מיזם אנחנו נעשה, אלא זה בא מתוך הפעילים עצמם, אז כל מי שרוצה לבנות אתר או לעשות איזושהי פעילות של פתיחת מידע למען הציבור, מוזמן לבוא ולשבת איתנו כאן בימי שני ולעשות את זה, וזו דוגמה. אבל אגב, יש לזה שימוש ברמת גן למשל, נדמה לי, הדף של הפייסבוק יחסית מאוד פעיל, כן? למה יש עיריות שלא נותנות? בית שמש, תל אביב, למה? לא, זה לא שהעיריות לא נותנות, המידע לא שייך לעירייה. זה הנקודה היחידה. יש להם, אבל הם חתמו על מסמך שאומר שאסור להם להעביר את זה הלאה, כי מפ"י הכריחה אותם. אז העירייה עצמה הרבה פעמים רוצה, אבל היא לא רשאית להעביר את המידע, היא תשמח להרים אתר כזה. יש עיריות שמרימות אתרים משלהן, אוקיי? נכון. עכשיו, נכון, אם אתה בתל אביב, אז יופי, אבל אם אתה באחד מי, יש כמה 256 רשויות במדינת ישראל, יש רשויות שאין להן אתר אינטרנט בכלל, ברור שאין להן אתר ספציפי שמראה את המידע הזה. אין פה כלום, יש פה איזה 15 או משהו כזה, ברשימה. זה מה שאנחנו העלינו בינתיים, אנחנו כאמור, היום לוקח לנו 5 דקות לעלות אתר, אבל הסיבה שאנחנו לא מעלים זה בגלל שאין בידינו את המפות גוש חלקה, שאנחנו נאבקים על זה, ואנחנו גם פוחדים שברגע שנעלה 250 אתרים ולא את המספר הזה של האתרים, אז מאוד התחילו להרגיש את זה שאנחנו פונים כל הזמן להוציא מידע מהאתרים כמו... מאתרים השונים שאנחנו לוקחים מהם את זה והם יפילו את האתר. אז אנחנו ככה עושים את זה בניסיון כל הזמן של הידברות עם הממשלה, וזה זז מאוד לאט. אז איך הסתכלת את הנתונים של הרשויות האלה? נתנו לנו אותם. ברגע שנותנים לנו, מותר לנו להשתמש. אוקיי? נתנו, אבל לא אגיד מי. אז, אבל אני רוצה לעבור, אני יודע שיש לכם המון שאלות, אבל אני רוצה ככה, מכיוון שאנחנו בתאימות ואני רוצה להדגים עוד כמה פרויקטים שלנו, אבל הנה עוד דוגמה לאתר שעושה שימוש במידע ציבורי, שדיברתי עליו מקודם, בכוונה אני לא מראה בפתח התקציב, למרות שבעיניים מאוד מאוד מעניין. אבל אם ניקח למשל את Anyway, אז Anyway,
גם כן משתמש במידע מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. ומה שפה אפשר לעשות זה לראות בעצם איפה יש, איפה התרחשו תאונות דרכים, אפשר לפי, לבחור לפי שנים, כן? אפשר לבחור איזה סוג תאונות מדובר, אם יש פה פרח זה אומר שהיו פה כמה תאונות, פה זה אומר שפגיעה בהולך רגל. והרעיון, אגב, אנחנו, יש לנו גרסה חדשה שבקרוב תעלה והיא תראה יותר טוב, וגם מה שיהיה בשכבת מידע נוספת. המידע פה הוא שירוב מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אז לכן הוא מעודכן תמיד אחורנית, כי אנחנו מקבלים את זה שנה וחצי אחרי. בעצם את הנתונים על איפה היו התאונות ומה קרה גם בתאונות האלה, אם זו הייתה פגיעה, האם זו הייתה תאונה קטלנית, האם היו נפגעים, לא היו נפגעים וכדומה. יש לך שיתוף פעולה עם עמותת אור ירוק? כן, תמיד שואלים את זה. אז התשובה היא שכן, אור ירוק מכירים את האתר הזה, ואנחנו הזמנו אותם לעשות בזה שימוש, ובזמנו נפגשנו איתם, להם יש איזושהי מפה, שהם מתחזיקים אותה כבר כמה שנים, שהם הזמינו אנשים לדווח על תאונות, או על היקירים, גם על אנשים שהם איבדו והם תחזקו את זה, גם אמרו שהם חושבים שהם יעברו למפה הזאת, כי בעצם פה יש מידע הרבה הרבה יותר מקיף. היום אנחנו גם מנסים לאסוף מעוד מקורות מידע, גם על ממש דברים כפי שהם קוראים ממש עכשיו, באונליין ולא רק שנה וחצי אחרי. והרעיון הוא שפה זה שאתם יכולים לעשות חיפוש, כן, ולהיכנס לאיזה כתובת שאתם רוצים ולראות מה קורה ליד הבית שלכם, כן? יש כזאת מפה של פשיעה? מפה של פשיעה, כדי שאפשר יהיה לעשות אותה, צריך שהמידע שעל פשיעה יתפרסם על ידי המשטרה, והיא לא מפרסמת את זה בצורה שאפשר לעשות, לא. יש בארצות הברית כאלה דברים. גם יש להם מידע, ניסו לתורם מידע ולא יצטרך. יש להם את המידע הזה, כן, שנייה אחת, כן. אני רוצה גם להתייחס למפה וגם לשאלה שלו. בעברי הייתי, אמנם כבר לפני לא מעט שנים, הייתי ראש מדור סטטיסטיקה במשטרת ישראל. אז ראשית לעניין מפות תאונות דרכים. את המידע של תאונות הדרכים אפשר לקבל ישירות ממשטרת ישראל. צריך ליצור שם קשר, צריך כמובן על פי חוק חופש המידע, אפשר לקבל את הקבצים ישירות. הם לא איכותיים כמו הקבצים של הלמ"ס. הלמ"ס מטייבים את הקבצים של המשטרה, ולכן המפות של הלמ"ס הרבה פעמים יוצאות יותר איכותיות. אני לא מעודכנת מה היום קיים, אבל בעבר ללמ"ס היה את תאונות הדרכים על גבי מפות. גם למשטרה בעבר הרחוק, אני לפחות העליתי, יכול להיות שעכשיו זה ירד, אני לא רואה את זה. לגבי נושא הפשיעה זה משהו אחר לגמרי, תאונות דרכים זה באמת פתוח, וגם אפשר היה על כל תאונה לדעת איזשהו יממה, מצומת, מרומזר, לא מרומזר, הרבה מאוד מידע שאפשר היה לעשות בו שימוש. לגבי הפן הפלילי צריך להבין שיש פה גם הנושא של צנעת הפרט, של חיסיון, אם אתה מתייחס למשל לתיק על, אני יודעת, אלימות במשפחה או משהו כזה, וזה בית שהוא בית פרטי, אתה יכול לפעול לדעת בדיוק איפה זה קרה ומי זה המשפחה. ולכן, בתחום של הפלילי, נתנו דברים הרבה יותר נושא של עלייה, של מגמות, ולא נתונות פרטנים. אבל תאונות דרכים, לדעתי, אפשר לקבל. נכון. תאונות דרכים יש מידע של המשטרה, והוא טוב, בחרנו להשתמש במידע של הלמ"ס, בדיוק מה הסיבה שאת ציין, משום שבעצם זה, יש פה, אנחנו מחכים שנה וחצי, אבל אנחנו מקבלים נתונים באיכות יותר גבוהה, כי כבר יודעים בעצם מה קרה. אנחנו כן, בגרסה החדשה שתעלה ממש בקרוב, מתחילים לקבל מידע מייחוד הצלה, שייחוד הצלה זה חבר'ה שמגיעים ממש ככה לתאונה בזמן אמת, ויש להם נתונים ראשוניים ביותר, והם בעצם כבר היום שולחים לנו, בעצם אנחנו קוראים כל חצי שעה, דיווח על התאונות, ואז המפה אפשר יהיה לראות גם מצד אחד את הנתונים של הלמ"ס וגם את הנתונים של איחוד הצלה, שהיתרון שלהם זה שהם מאוד מיידיים וממש, מצד שני זה שהם לא באותה איכות, כן, שיש אלה נתונים של הלמ"ס, ואז אפשר להחליט כל אחד, כן, באיזה מידע הוא משתמש או לא, ויש לנו בעצם כבר אפשרות לעשות הרבה יותר חתכים,
אז בקרוב יעלה אתר חדש. אבל באמת מבחינתנו למה אנחנו עושים את זה? קודם כל, הרי ראינו שאתם מוזמנים להיכנס, להכניס את הכתובת של הבית שלכם, לראות מה קורה מסביבכם. מה קורה ליד הבית שלכם, ליד הבית ספר של הילדים שלכם? יש שם איזושהי בעיה, צריך לעשות משהו בנושא. אפשר בעצם גם להגיב פה ולכתוב מה אנחנו יודעים על המקום הזה. למה בעצם קורות פה בתאונות? אולי זה גם כזה קריאה לפעולה, בואו נעשה משהו בנושא הזה. כן, אנחנו, אם אנחנו רואים שיש מקום שכל הזמן נפגעים בו אנשים, ויש מקומות כאלה, כן? אז אנחנו יכולים לפעול, בין אם זה ברמה של השכונה שלנו, ובין אם זה ברמה של העיר שלנו. אז הרעיון הוא באמת להפוך את זה למאוד נגיש. זה נכון שיש קצת מפות, ניסיונות להראות על גבי מפה ממשלית, אבל האמת היא שהן הרבה פחות נוחות וקלות לשימוש, או כאילו לא הפרעה. אני חושבת שאתר זה הרבה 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 יותר קל ואינטואיטיבי, וזה היה חלק מהרעיון. זאת אומרת, הרעיון הוא לעשות דברים שהם באמת קלים. אתם רואים פה נתונים באמת, הם לקוחים על המס. הם לא נתונים שלנו. אם אנחנו ניכנס למפתח התקציב... אפשר עוד שאלה? כן. בקשר למה ששאלתי מקודם, חייבים להגיש בקשה לרשות ממשלתית כדי שבפני שהם משתמשים? או שאם אני יכול להשיג את זה דרך סקרולינג או משהו, אני יכול להשתמש בזה? לא צריך להגיש בקשה, מה המידע הממשלתי הוא שלנו. אם הוא מפורסם באיזשהו מקום, מותר להשתמש. אני יודע לגבי מה שאמרו. תלוי מה כתוב ברישום השימוש באתר, כן. לגבי מה שאמרו כאן, לגבי סטטיסטיקות של פשעים. היום אני יודע שהמשטרה מפרסמת באקסלים, שאפשר לעבור עם איזה תמונה שפשוט עוברת על ומזינה עיר-עיר ולהוציא את זה משם בצורה כזאת. נכון, אבל לא, לא, בטח לא לפי כתובת ואפילו לא לפי שכונה. זאת אומרת, זה משהו מאוד, זה ב... מבחינת רמת הירידה לפרטים, זה בפרטים מאוד כלליים, וגם לא על כל סוג הפשעים, מה שאני זוכרת. פעם אחרונה שבדקתי, אני חושבת שזה היה על, יותר על, נכון, על רכוש, דברים מסוים הזה. אם אני זוכרת, נכון. זאת אומרת, לא פרסמו את כל הנתונים בצורה מפורטת, אלא רק חלק, ובאמת הרבה פעמים מפרסמים את זה בצורה שמאחורי מערכת שאיפות, שאני יכולה לבוא ולשאול שאלה, או לכתוב תוכנה שעושה את זה במקומי, במקום, ולא מוצאים את זה דווקא בצורה של קובץ. נכון שמתכנתים יכולים למצוא את הדרך, פשוט לא עומד את המידע. זה רק בעיקר מעצבן. זה לא מונע את האפשרות לקבל את כולו. אם אנחנו ניקח את מפתח התקציב, שזה בעצם פרויקט שצמח מיד לאחרי כנסת פתוחה, אז מה שמפתח התקציב? זה התחיל מהרצון להראות את תקציב המדינה, אוקיי? אז אדם קריף שייתן פה סשן... מיד אחריי, באמת יותר לעומק, להיכנס למפתח התקציב. בעצם זה הכל התחיל מזה שהייתה את השרפה בכרמל, והיה ויכוח לגבי למה זה קרה. אז אלה אמרו, לא, האוצר לא סיפק לנו תקציב מספיק גדול כדי שאנחנו נוכל לרכוש את אמצעי הלחימה באש, ולכן היה את הפדיחה גדולה, ומשרד האוצר אמר, אנחנו העברנו את התקציב, פשוט לא עשו בו שימוש... נכון, ואדם קריף שאלת עצמת השאלה, למה בכלל מתווכחים על משהו שבבירור הוא עובדתי, כל מה שצריך, זה למצוא את הנתונים, ואז אנחנו נדע מי מחזיק באמת. רק שהוא הלך לחפש את הנתונים וגילה שאין אותם. הוא בעצם הלך לחפש בתקציב המדינה וגילה שאי אפשר להוציא משם שום דבר, כי תקציב המדינה, מה שפורסם זה בעיקר את הספרים האלה שאנחנו רואים שמביאים אותם תמיד, נכון, מצלמים את הארגזים עם ספר התקציב שמביאים לחברי הכנסת שנייה לפני שהם צריכים להצביע, כי הם ממש טובים בלקרוא מאוד מהר את כל הטקסט הזה. בוודאי שמזה מאוד מאוד קשה להוציא מידע, או בטח לעשות השוואות בין שנים. וגם מה שכבר התפרסם באיזשהו פורמט, אז היו המון המון פורמטים, חלק היו ב-PDF, חלק היו באקסל, חלק היו בטיב, חלק דיברו על התקציב התכנון, חלק דיברו על ביצוע. אי אפשר היה לעשות שום איזשהו תהליך של השוואה, אז הוא התחיל לאסוף את כל הקבצים האלה, את כל הנתונים האלה, וליצור איזשהו מאגר שאפשר להשוות אותו, ויחד בשיתוף פעולה שנוצר בזמנו עם מיקי איתן, אז בעצם עלה האתר הראשון, שזה האתר הזה, שהיה נקרא התקציב הפתוח, הוא ישב גם במשך הרבה מאוד זמן, אפילו תחת גובה IL, כי מיקי איתן במשך הרבה מאוד זמן, הוא מאוד רצה להנגיש את התקציב,
וכל פעם ככה אדם מספר, כל פעם שהוא היה הולך לאגף התקציבים ואומר להם שצריך להנגיש את תקציב המדינה, אז הם היו אומרים לו שאין תקציב. אז לא היה, לא היה דרך בעצם לראות את זה. ואז הדבר שם שהוא עשה זה לקחת את כל הדברים האלה, את כל הפורמטים השונים והבלגן הגדול, לעשות שם סדר ולהעלות את זה בצורה שאפשר לראשונה פשוט לראות את התקציבים ואפילו להשוות, זאת אומרת, מה קורה לאורך השנים. זה היה אתר הראשוני. אבל מפה בעצם הייתה איזושהי התפתחות, כשבעצם הוא חבר למושון זר אביב, שגם נמצא פה, היום שקיבל השראה מעיצוב של, של הניו יורק טיימס, שרצה להראות ולהנגיש את התקציב של אובמה, לעשות השוואה, תרשים של בועות. ומפה היה קודם כל איזשהו פרויקט עם כלכליסט שהנגישו בבועות את התקציבים ואתר חדש שנקרא מפתח התקציב. כשהרעיון פה, קודם כל מבחינת התקציב, זה שאפשר לקבל בתמונה אחת גדולה קצת איזשהו מושג שממה מורכב התקציב. כן, יש לנו בועות, והבועות הגדולות אומרות לאן הולך הכסף מצד אחד, כאילו אנחנו רואים זה פחות, כן, זה פחות כסף מזה. זאת אומרת, אנחנו רואים על את הנתחים הגדולים לפי הגודל, והצבעים גם מספרים לנו איזשהו סיפור. והם מספרים לנו סיפור של שינוי. למשל, אם אני מסתכלת על תקציב 2014, אחרי העברות תקציביות, לעומת התקציב המקורי, מה שהבועות האלה מראות לי זה כמה התקציב השתנה במהלך השנה. כי יש תקציב שעובר, אבל אחר כך במהלך השנה יש המון שינויים בכנסת. מקבלים כל מיני החלטות על העברות תקציביות מסעיף לסעיף, ולפעמים יש שינויים ממש ממש מרחיקי לכת. לפעמים אפילו באחוזים כאלה, כן, בוא ניקח, סתם חשבתי, כן. הנה מה זה, לא זה. הסעיפים בצבעים האלה הם סעיפים שהשתנו מאוד מאוד במהלך השנה, זה אומר שאישרו תקציב, ואחר כך הגדילו אותו מאוד במהלך השנה, כי העבירו כסף ממקום אחר, זה לא מגיע משום מקום, זה תמיד עובר מסעיף אחד לשני, דרך העברות תקציביות. כל התהליך הזה הוא תהליך שבעצם היה נעשה מאוד מאוד במחשכים. לא היה לזה איזשהו תיעוד, הקבצים האלה לא היו מתפרסמים. אני לא אכנס לכל המאבק שאנחנו עשינו כדי לפתוח את המידע הזה, אבל היום הוא נמצא פה, וזו הנקודה העיקרית, שהיום אם אני נכנסת אל איזשהו סעיף, אני יכולה לראות את השינויים שקרו בו, הסעיף הזה. יש לי שאלה. הסעיף שאנחנו יודעים שהשתנה הרבה מאוד. אז קודם כל אני יכולה לראות הרבה מאוד... זה מי עצמו למשים את האתר. האתר עכשיו עובר עיצובים מחדש, כן. אם אני אכנס לכאן, אנחנו לראות, אנחנו נוכל ממש לראות את השינויים של מה היה התקציב ואיך הוא השתנה. אז הנה, התקציב זה... אוקיי, יש לנו פה את התקציב שזה בירוק, וכל אחד מאלה זה העברה תקציבית שהתרחשה. אוקיי? שאם אני לוחצת, אני יכולה לראות מה בדיוק העברה הזאת. אוקיי? מה זה אומר? זה אומר שאנחנו שוב, המידע הזה הוא בקבצי אקסל שמתפרסמים ואנחנו באופן אוטומטי, זה נכנס כל הזמן. עכשיו, שנה שלמה לא היה בעצם תקציב, אז גם לא היו עברות תקציביות, אבל עכשיו כבר יש עברות תקציביות בקרוב מאוד, אנחנו נראה הרבה מאוד, אז אנחנו נראה העברות שקורות לסעיפים שונים, יש סעיפים שהם מאוד, אנחנו רואים שהם מאוד מקוצצים, יש סעיפים שהם מאוד מאוד גדלים. והרעיון שאנחנו נוכל לעקוב אחרי זה, גם בזמן אמת, אוקיי? כי היום אנחנו, המידע הזה מתפרסם כמה ימים לפני שבעצם הכנסת הולכת להצביע. אפשר יהיה כבר לראות את זה באתר, יש לזה איזושהי התחייבות של אגף התקציבים לפרסם איזה העברה הולכת לקרות כמה ימים לפני. אבל הדבר היותר מעניין לדעתי זה שאנחנו עכשיו גם חיברנו לתוך מפתח התקציב שני מאגרים מאוד מעניינים, ואחד זה מאגר של התמיכות, מי מקבל תמיכות מהממשלה, והשני זה עם מי הממשלה מתקשרת. אז אם ניקח דוגמה, אתם רוצים, יש פה מישהו שמקבל, עובד בגוף שמקבל תמיכות ורוצה לראות, או חושב שהוא מקבל? משרד החינוך. את רוצה לראות למי משרד החינוך מעביר תמיכות? או משרד החינוך מעביר המון תמיכות. תביא משהו מעניין שקשור לדת. משהו שקשור לדת? המון, אבל...
לא יודעת אם זה קשור לדת, אבל בדיוק אנחנו הסתכלנו על, על זה נגיד, סתם, אתמול מי שמסתכל על זה, כן? מבראשית תנועה חברתית רוחנית, אוקיי? אז אנחנו רואים למשל, היום אנחנו יכולים לראות 20, שימו לב כמה כסף עבר באמת ממשרד החינוך, אוקיי? להתקשרויות עם הגוף הזה, אלה, אם אני לוחצת פה אני רואה את כל... אלה התקשרויות בפטור ממכרז, כל ההתקשרויות האלה הן בפטור, לא היה מכרז, אוקיי? בעיקרון הממשלה כשהיא מוציאה את הכסף, היא אמורה, אם מדובר בסכום שהוא מעל 50,000 שקל, אמורים לצאת למכרז. בפועל, לפי הערכות שונות, בין 70% ל-80% מההתקשרויות של הממשלה נעשות בפטור ממכרז. זאת אומרת, אם לא רוצים לצאת למכרז, צריך ללכת לוועדת פטורים, לבקש פטור, והמידע הזה מתפרסם באתר. מנוף בצורה מאוד ככה, מערכת שאילתות שאפשר לשאול שאלה שאלה. מסתבר שבעצם רוב הכסף לא עובר דרך מכרזים, וגם אגב המכרזים, תוצאות המכרזים היום לא, לא מפורסמות, שזה מעניין. דווקא על הפטור ממכרז יש פרסום, אבל על מכרזים עצמם, את המכרז מפרסמים, אבל מי זכה במכרז אחרי זה ובכמה כסף, זה היום משהו שלא מפורסם, שאנחנו עובדים על לדאוג שזה יפורסם וייכנס, אבל בניסיון שלנו להתחקות על לאן באמת מגיע הכסף, אז הנה דוגמה, סתם זרקנו שם של עמותה, אוקיי? אנחנו היום יכולים פה לראות את ההתקשרויות השונות ובכמה כסף, וגם זה הכל לינקים, כן, במה מדובר, וגם תמיכות, אוקיי? ובאיזה תקנה תקציבית התמיכות האלה יצאו. אבל אפשר פה לעשות, את מדברים נגיד על גופים כמו, נגיד אני ארשום, גוף שעובד המון עם משרד החינוך, מרמנט. זה, מה שאתם רואים פה זה הפרטה, כי מרמנט נותנים שירותים בהכל, כן? איך זה עובד טכנית הדבר הזה? כלומר, זה מפורסם על ידי הממשלה וזה באופן אוטומטי? כן. או שמישהו... אף אחד לא מקליד. אף אחד לא מקליד פה שום דבר. לא, לא, נראה לי הוא מתכוון עם... איך אנחנו עושים את זה בפועל? כאילו משהו, יש פה איזה מחולל, כאילו... כן. יש תוכנה שנכתבה, אוקיי, על ידי המתנדבים, כמו בוט כזה, רובוט קטן, תוכנה קטנה שנכנסת, נגיד, לאתר התמיכות, שאני מזמינה אותך לנסות להבין משהו שם, כי זה פשוט נכוחה באופן שבו המידע מפורסם. אתם לפי מילות מפתח? לא, פשוט נכנסת ומוציאה הכל. הכל שואבת, את כל המידע. כמה היה תקציב שהיו מפנים לזה אם הממשלה הייתה עושה? אני יכולה להגיד לך. כי יש גם מקרים שבהם מתקשרים, והרבה מאוד עם חברות IT, לעשות כל מיני אפליקציות, וכמעט תמיד אגב, זה בפטור ממכרז ועוד ספק יחיד, שזה בכלל משעשע באומת הסטארט-אפ להגיד על משהו בתחום ה-IT שיש לו ספק יחיד. השאלה אם אתם מחפשים יש המון כאלים, העברות תקציביות, אומרת, לפי המילות מפתח. לא. ואז הוא סורק, רואה העברה תקציבי, שולף לכם את זה. לא, המידע של העברות התקציביות זה קבצים, זה קבצי אקסל, שאנחנו יודעים איפה הם מתפרסמים. אוקיי, גם אנחנו בקשר במקרה הזה עם אגף התקציבים, יש להם מבנה קבוע, אוקיי, שאנחנו כבר למדנו אותו ומכירים אותו, אוקיי, אז אנחנו יודעים איך לפענח את המידע שנמצא שם. אותו הדבר עם אתר התמיכות. אתר התמיכות הוא אתר קבוע שמתפרסם, כל יום יש שם שינויים, ויש מבנה קבוע למידע שמתפרסם, אז אנחנו כבר יודעים איך להוציא את המידע ומה לעשות איתו, קנה לנושא של אתר מנוף, כן? יש אתר, אנחנו מכירים אותו, ויש מבנה קבוע למידע. אז מה שבעצם התוכנה עושה, היא נכנסת כל לילה, סורקת את כל מה שחדש, מכניסה את זה לתוך הדאטאבייס שלנו, אוקיי? ומשלבת את זה בתוך האתר, ומה שהיא יודעת לעשות זה לעשות חיבורים בין הדברים. כי היום המאגרים האלה הם נפרדים. אז היום, אם אתם הייתם צריכים לבד, אז היה לכם קובץ נפרד לכל שנת תקציב, וקובץ נפרד לכל פעם שיש העברה תקציבית. והתמיכות, זה, לא, אין בכלל קובץ כי הוא לא מתפרסם, אלא צריך להיכנס ולחפור בתוך אתר בלתי באמת מזעזע שהוא אתר התמיכות. אף אדם לא באמת יכול, אם הוא רוצה באמת לעשות איזשהו מחקר, באמת להבין מה קורה, אז הוא לא באמת יכול לעשות את זה אם אין לו כלים קצת יותר חזקים. עכשיו, הכלים האלה קיימים היום ומשתמשים בהם. אבל את לא יודעת מי זה עמותות, מפני שהמידע על העמותות הוא לא שקוף. לא לחלוטין נכון, כי היום יש אתר גיידסטאר, אוקיי? את לא רואה את המשכורות, את לא רואה את כל ה... את חמשת מקבלי השכר הגבוה, צריך לדווח. מקבלי השכר הגבוה.
הנה, אני רוצה להראות לכם משהו. הנה עוד מאגר, אוקיי? אז עוד מאגר שאנחנו שואבים ממנו זה מאגר של גיידסטאר, ששם היום כל עמותה צריכה לפרסם את הדוחות הכספיים שלה ואת המידע על חמשת מקבלי השכר הגבוה. אם אני רוצה לקרוא על מבראשית באתר גיידסטאר, כבר אוטומטית באתר שלנו יש את הלינק, אוקיי? אנחנו רוצים לחבר עוד דברים, כן? מתוך מאגר החברות, שגם אפשר יהיה להתחבר לשם. מה קרה? זה אמור להפנות ל... הנה, זה יפנה לגיידסטאר. אוקיי. הנה, אני יכולה לקרוא. אתם רציתם לדעת מה זה מבראשית? בבקשה. נכון. לא הכל מתפרסם, כל מה שהיינו רוצים, אבל יחסית היום יש הרבה מאוד מידע על עמותות באתר גיידסטאר. יש לנו את כל הדוחות הכספיים, את חמשת מקבלי השכר, מי המייסדים. השאלה שלי, למה אנחנו לא עוברים כבר לשלב הבא? כי הרי במדינה מתוקנת, אז כל פעם שהיית לוחסת על מקבלת התמיכה, היית צריכה לקבל מהדאטאבייס מי מקבל, ולפי רשימה של פרמטרים את כל הנתונים. זאת אומרת, מה הם עשו, מה התקציב, מה התקציב מימון עצמי, מה התקציב מהמדינה, מי בעלי, את כל המידע עליהם, כולל התקשרויות, האם זה חברה בעם, האם זה בן אדם פרטי, כמה הוא מעסיק, אם זה חברה, למי היא שייכת, לאיזה, אנחנו לא מקבלים את המידע שהמדינה הייתה צריכה לתת לנו. זה לא תפקיד שלנו ללכת ולחפש בלילה ניסים ונפלאות מתוך האקסלים. השאלה איך אנחנו במקביל לוחצים על המדינה שתהיה נגישה. זה לא תפקיד שלנו להנגיש את המדינה. אנחנו כבר בעידן האינטרנט 20 שנה, והמדינה המזורגגת הזאת צריכה להנגיש את עצמה. היא צריכה לספר לנו מה קורה בכל מקום, זה לא תפקיד שלנו ללכת לחפש. זה צריך להגיד בכנסת, לא בכנסת. אז אני רק אגיד שאני חושב... אני רוצה להפעיל לחץ חברה, תשמעי, נניח, כולנו יש את קמפוס גוגל כרגע, לכן יש לנו, אנחנו יכולים להיפגש. אם אני גר ברמת השרון ורוצה לאסוף אנשים, רוצה להיפגש איתם באיזושהי פעילות חברתית, אין לי מקום. אני צריך ללכת לאולם חתונות ולזכור אותו. אני צריך לשבת בחוץ, בכיכר. אני לא יכול, אני רוצה שיהיה חוק, שכל רשות מקומית תיתן מקום להתכנסות, שאנשים אזרחים יוכלו להיכנס, להתאסף, ולשאול שאלות את הרשות, ולשאול שאלות אחד את השני, כי אם אין לנו כלים, אנחנו לא יכולים לייצר את הזיקה החברתית בינינו לבין עצמנו. אנשים מתבצרים מאחרי חומות של 3 מטר, לא, אין אנשים ברחובות, איפה יש הרחובות? שאיפה שיש אוכלוסיות חלשות. אוקיי, אבל אני אעצור אותך, כי אני לא חושבת שיש פה מישהו בחדר שלו מסכים. לא, אבל השאלה אם אנחנו מפעילים את האנרגיות בכיוונים הנכונים, זה מה שאני שואל. אבל אחת הדרכים שמנגישים את זה ככה, ואז כולם רואים את הפער. אנחנו פה יחד, בדיוק, כי אני חושבת שכל האנשים שנמצאים פה, א', אני מסכימה איתך, הנקודת המפתח במה שאתה אמרת זה במדינה מתוקנת, אז תראו, אני לא יודעת מה זה מדינה מתוקנת, יש מדינות יותר מתוקנות, יש מדינות פחות מתוקנות, מה שבטוח זה שאנחנו, לפחות מה שאני, אנחנו מנסים לתקן, אוקיי? המדינה זה גם אני ואתה וכולנו והממשלה, זה לא אנחנו או הם. עכשיו, אני מסכימה, היה צריך להיות מידע הרבה יותר פתוח, היה צריך להיות הרבה יותר הנגשה. בסדר, אנחנו לא מחכים, אנחנו מבחינתנו, רוצים לדעת, אוקיי? ואנחנו לא נחכה עד שמישהו בא ויספר לנו את זה. ואני כן יכולה להגיד שלמשל, זאת דוגמה, שבתהליך שאנחנו עברנו של לפתוח את תקציב המדינה, במקביל, יותר לאט, אבל במקביל, אגף התקציבים גם התחיל לפתוח יותר. ואני חושבת שהיה לנו חלק משמעותי בזה. זאת אומרת, הם התחילו, אנחנו היינו איתם בשיחה, בהתחלה הם אמרו, מה פתאום? לא יבינו את המידע, יפרשו אותו לא נכון, ואת מי בכלל מעניין התקציב? מסתבר שזה מעניין. הם הבינו שהם יכולים להילחם בפוליטיקה. יכול להיות, אבל אני מאוד מאוד שמחה לומר שהשנה אגף התקציבים פרסם את התקציב במערכת טבלו, משהו שהוא נראה אחרת משלנו, שאגב גם בו יש שבועות, אפילו התייעצו איתנו קצת. יש שם, אני חושבת שזה צעד נורא נכון, שגם הנתונים שמתפרסמים היום בתקציב הם הרבה יותר איכותיים וטובים מאלה שהתפרסמו פעם. העובדה שעכשיו העברות התקציביות כן מתפרסמות בקבצים דיגיטליים, נכון שזה היה מאבק, זה הישג. ואפילו אני שמחתי מאוד לראות אנשים מאגף, את הרפרנטים של אגף התקציבים, שאגב הרבה מהם באים לפה למפגשים איתנו ואומרים, או, אנחנו גם רוצים שיהיה לנו כזה. אז שהם עכשיו מעלים סרטונים שהם מנסים גם להסביר את התקציב והדברים שהם רפורמות שהם עובדים עליהם וכדומה. אני חושבת ש
התפיסה הזאת היא מחלחלת, שכן, התקציב מעניין אנשים, וזה חשוב לנו, ואנחנו רוצים להשתמש בזה. מה שחשוב לי, אגב, זה שאתם כארגונים חברתיים, אתם גם יכולים לעשות שימוש פה. קודם כל, יש נושא שמעניין אתכם, שאתם עוסקים בו. חפשו לראות לאן התקציבים הולכים. יש גופים שאתם יודעים שמקבלים כספים, אתם רוצים לראות מהגופים הדומים שלכם, מאיפה הם מקבלים, אולי גם אתם יכולים לקבל. חפשו, כל התמיכות, כל מי שמקבל תמיכה היום מופיע פה. אוקיי? ואתם יכולים, זה הרבה יותר נגיש והרבה יותר שימושי, והרבה פעמים אגב אני יצא לי לדבר עם כל מיני גופים ואמרו לי, אנחנו לא מקבלים שום דבר, אני שמתי את השם שלהם ווואו, כאלה שאני עובד בו כן מקבל בעצם כסף. הם רואים את זה ממש מופתעים, במיוחד בגופים יותר גדולים. אז במובן הזה אנחנו, כן, אנחנו מנסים לפתוח ולהנגיש. אני חושבת שיש מקום לביקורת הזאת על הממשלה, וזה חלק מהעבודה שאנחנו עושים. יש מקום לעשות גם. אני חושבת שמבחינת זמנים אנחנו כבר חורגים לקראת, אז אני אקח עוד שאלה אחת מישהו שלא שאל. יש לי שתי שאלות. שאלה ראשונה, עם כל האתרים שהצגת, מכוונים באמת לכלל הציבור, או יותר לארגונים, או זה יותר להתארגנויות שכבר יודעות איך לקחת את זה הלאה? ואם זה כן מכוון לכלל הציבור, אז אם לא שווה להשקיע באיזשהו אתר שמרכז אתרים, כי יש כאן הרבה אתרים שהם נפלאים, אבל בוא נגיד שאני לפני ששמעתי הכנס הזה לא הכרתי אף אחד מהם, ואני מאמינה שאף אחד שאני מכירה לא מכיר אף אחד מהם, אז וחבל, כי זה כלים ממש ממש טובים. אז השאלה אם אתם עובדים על גם איזשהו אתר שפשוט מרכז אתרי מידע. אני הולך לעבוד על זה עכשיו. ציבורי.org. אוקיי, אז קודם כל, באתר של הסדנה אפשר תחת הכלים שלנו לראות רשימה של הפרויקטים שלנו עם כל הלינקים, ואתם מוזמנים להיכנס ולבדוק עוד שלנו עוד דברים מאוד נחרדים פה, כיכר המדינה שמראה את ההתבטאויות של חברי הכנסת ברשימות החברתיות. באמת ייכנסו, וזה מה שרציתי היום, לתת לכם את הטעימה כדי שלכם את החשק ללכת ולראות עוד. וכן, אנחנו הגענו למסקנה שאנחנו גם צריכים לפגוש פנים אל פנים את האנשים שאולי התעניינו בכלים שלנו, ולא רק להניח שאנחנו שמים את זה שם ויכירו, ולעשות איזשהו outreach ולקוות שהמסר הזה יעבור. ומבחינת למי זה מיועד, קודם כל זה פתוח, אז כל מי שרוצה יכול להשתמש. אני חושבת שהניסיון שלנו מלמד שיש אתרים כמו כנסת פתוחה שכנראה פונים לקהל יותר רחב, זאת אומרת, מבחינת כמות המשתמשים, אם נכנסים לשם בין 15 ל-30 אלף איש בחודש, אז זה קהל יותר חב. גם, כמובן, ברור לכם שזה לא, כאילו, זה לא כמו אתר שיש בו הרבה תמונות של חתולים, כן? אבל יחסית זה מספר די, אולי אנחנו צריכים להוסיף כמה, אבל אין ספק שזה, סך הכל בשביל נושא שעוסק בכנסת, זה באמת אומר שיש הרבה התעניינות. בעוד שאתר מפתח התקציב, לדעתי, מדובר על יותר כמו 3,000 עד 5,000 אנשים, אבל יש לנו המון עבודה שנעשית עם, למשל, עיתונאים שעושים יחד איתנו תחקירים, ויש לנו גם כלים שהם כלים גם מאחורי הקלעים, שמאפשרים לעשות שאילתות ממש יותר מתוחכמות, של להוציא כל מיני דברים, כמו שתומר היה פה והוא אמר, עבדתי עם הסדה והם אמרו, יש כך וכך, כך וכך יועצים, התקשרה הממשלה משנת 2012 עד היום, זה בעצם משהו שאנחנו יכולים להוציא היום, מזה שיש לנו את החיבור של המאגרים השונים. אז שאלה ממש אחרונה, ו... אני רוצה לשאול שאלה לגבי הנין, כי בכל הבאתם פה את ה... באמת, הזמנתם את כל הציבור, אבל בעיקר אולי כיוונתם לארגונים ופעילים, ואז אני רוצה להחזיר לכם את הכדור. זאת אומרת, למשל, דיברנו על כנסת פתוחה וסיפרת על איך הוא נוצר, איך הוא נולד, כי בן אדם שהרגע השתחרר, אתה צריך להצביע והרגיש שאין מספיק כלים לדעת איך להצביע. עכשיו, זו דוגמה מצוינת, כי אני חושב שגם היום, כמה? שבע שנים אחרי? גם היום הוא לא ידע איך להצביע. כי לא, אני אגיד למה, כי יש, כי יכול להיות שהכוח או הפוקוס של הבדיקות שעושים הוא לא המקומות, הם לא הצמתים האמיתיים של ה... אין חיבור אמיתי בין הניד למידע שמסופק, זה מה שאני מעלה כשאלה, שזה עבודת קודש מה שאתם עושים, אבל יכול להיות שיצריך עוד חיבור עם ניד נאולס.
אני מסכימה, אני מסכימה, ולכן יש לנו גם חלק באתר של האג'נדות, שזה ממש החיבור בדיוק עם גופים חברתיים ואג'נדות, ולמי שיבוא לסשן על כנסת פתוחה אנחנו נסביר, אבל רק במילה, הרעיון הוא שבאמת יש את החלק, נקרא לזה הסובייקטיבי, שזה פשוט אנחנו מציגים את הנתונים, ויש את החלק האובייקטיבי, ויש את החלק הסובייקטיבי שאנחנו עובדים, נותנים פלטפורמה לארגונים חברתיים, לבוא ולהגיד, האג'נדה שלי היא זה, כן? דת מדינה, אוקיי? והם מסמנים איזה חוקים עוסקים בנושא הזה, ואז האתר נותן להם את הכלי כדי להציג מי החוקים שהצביעו בעד, והם אלה שאומרים, אלה החוקים הרלוונטיים, ואלה שאומרים, אלה חוקים שתומכים באג'נדה הזאת, או אלה שמתנגדים באג'נדה, ואנחנו רק מוציאים את הסטטיסטיקה עבורם בצורה יפה. ואז יש פה את החיבור, אוקיי? בין הצד הסובייקטיבי, כי מישהו בחר את הסט של החוקים האלה, ומישהו אמר כמה הם חשובים או לא חשובים, לבין האיסוף של המידע האובייקטיבי, של ההצבעות וכדומה. אז זו דוגמה. אבל אני חושבת שבמקרה של הכנסת, אגב, אנחנו, חלק ממה שקרה, אגב, לאופרי, כשהוא בנה את הדר, זה שהוא הבין הרבה דברים שהוא לא ידע לפני כן, כן? וזה שההצבעות, אז אנחנו יודעים שיש משמעת קואליציוני, כל מיני דברים שגרמו לו להרבה תסכול, הוא הרבה פחות פעיל היום, אני חושבת, בגלל זה. וזה חלק ממה שקורה, ועדיין, כנראה זה שימושי למישהו. אני לא אומרת זה סתם, כי כל כך הרבה אנשים נכנסים ומשתמשים, ובתקופת בחירות כל כך הרבה גם משתמשים בממשק למפתחים שלנו, ועשו מלא משחקים וכל מיני דברים על גבי זה וכו'. אז למי שלא יודע כלום, בטוח שהאתר הזה נותן הרבה מאוד. אני מסכימה שלפעיל החברתי יש כלים יותר משמעותיים, כמו כלי אג'נדות, שהוא יכול להשתמש בהם, ובזאת אני אסגור את הסשן הזה.